אנשים חושבים שכאילו אם הם מזדהים איתי, אז הם איתי, אבל הם בעצם לא איתי, הם הכי לא פנויים שם, כי הם חושבים, נגיד אישה מסתכלת עליי ואומרת, וואי, אמאלה, רק שלא יתבע לי ילד. אם זה היה קורה לי, אמאלה, אני לא הייתי מצליחה להיות כמוך. ואז היא בעצם חושבת על עצמה כל הזמן, על הכאב שלה, היא בכלל לא פנויה לשמוע אותי. אז ברגע שהאדם לומד לתת מקום לכאבים שלו, ומשהו מתרחב, אז פתאום כשאתה מספר לי עכשיו משהו שקשה לך עם בת זוג שלך, או עם לא, אז אני יכולה לשמוע את זה, בלי לחשוב שאני יודעת מה עובר עליך, אני רוצה לשמוע. נהיה מקום, זה מה שאני חושבת קורה עם נשים, כשאישה נותנת לעצמה את המקום הזה, ולפעמים זה גם עובר דרכי בפגישות בינינו, ואז נהיה מקום, אז פתאום היא יכולה לראות את האיש שלה, יש לה מקום לקבל אותו, להכיר אותו. אנשים יכולים להיות נשואים 30 שנה ולא להכיר אחד את השני. היא סקרנית פתאום, מעניין, כאילו, מה אתה חושב בעצם על דברים, אם אני לא רואה רק דרך מפת הנפש שלי? מי אתה?